אנחנו מתקרבים לציון התנה נתן בן עוזיאל, הדרך היא דרך יער ביריה עם נוף מדהים. הגענו אל ציון של התנה יונתן בן עוזיאל. אפשר לשמוע את השקט פה, ציוץ הציפורים. זו הדרך שמובילה אל ציון המקום. נקרא פרק מתהילים, פרק כ', למנצח מזמור לדוד, ירנך אדוני ביום צרה, אשא גבך שם אלוהי יעקב, ישלח עזריך מקודש,
ומציון ישרדקה, יזכור כל מנוחתך ועודך את שן הסלע. ייתן לך חילובך וכל ארצתך ימלא. נהרננה בישורתך ובשם אלוהינו נדגול. ימלא אדוני כל משורתך, אתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו. יענהו משנה קודשו בגברות יש עלו, ימינו. אלה ברכב ואלה בסוסים, ובשם אדוני אלוהינו נזכיר. המה קרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קוראינו.